שלום לכולם, אני דוד, ואני מתכוון להוכיח היום את הנגזרת של סינוס היא קוסינוס. תשימו לב שמאוד מאוד חשוב לאורך כל ההוכחה לשים לב שכל ההוכחה נעשית ברדיאנים, ואנחנו לא נוגעים בכלל במעלות. איך נוכיח את זה? נזכר קודם כל איך מוכיחים באופן כללי, איך מוצאים נגזרת, ורק אחר כך ניישם את הרעיון הזה לפונקציית הסינוס. אז איך מוצאים נגזרת? בעצם אני לוקח את הגרף של הפונקציה שלי, צבועה פה בצבע שחור, בוחר את הנקודה A, ששם אני רוצה לדעת מה הנגזרת בנקודה, ואני שואל את עצמי בעצם מהו השיפוע של משיק לפונקציה. המשיק פה צבוע בצבע אדום, ואני שואל את עצמי מה השיפוע שלו. לצורך העניין הזה אני בוחר עוד סתם נקודה כלשהי על הגרף B, בודק איך נראה הקו שמחבר בין A ל-B, בודק מה השיפוע שלו, ובהמשך נקרב את B עד כדי A, ואת זה תכף נעשה בג'יאוג'ברה, כדי שנוכל לראות איך נראה הגרף. אז בואו נראה בג'יאוג'ברה איך התרגיל הזה נעשה. הנקודה A שלנו, הנקודה B שלנו, ועכשיו נתחיל להריץ את הנקודה B. כתוצאה משינוי הנקודה B, כמובן הקו הכחול שלנו משתנה, הוא מתקרב למשיק האדום ומתרחק ממנו. אבל תכף הוא יחזור, מתקרב למשיק האדום ומתרחק ממנו. ונמשיך הלאה. למעשה מה שאנחנו עשינו כרגע, אנחנו ראינו מה קורה בנקודה A קבועה ובנקודה B שזזה. עכשיו, לכל אחד משתי הנקודות האלה אני צריך לשים לב מה הקורדינטות שלה. הערך של הנקודה A, ערך ה-X הוא A, ולכן ה-Y שלה זה F של A. הנקודה B לא נמצאת עם ערך A, היא נמצאת עם ערך A ועוד משהו, נקרא לו H. אז יוצא ה-X, A ועוד H, ערך ה-Y הוא כמובן ה-F של A ועוד H. איך אני אמצא את השיפוע? השיפוע זה הפרש ה-Y'ים, כמו תמיד, חלקי הפרש ה-X'ים, כמו תמיד. מה הפרש ה-X'ים? נסתכל למטה, זה היה A ועוד H, ה-X של B, פחות A, ה-X של A. ומה הפרש ה-Y'ים? זה במונה למעלה. ה-Y של B שהוא F של A ועוד H, פחות ה-Y של A שהוא F של A. מקצצים קצת את המכנה, זה תמיד יוצא ככה, ש-A ועוד H פחות A, תמיד יוצא H. כלומר, תמיד אני מקבל ששיפוע חותך, לא משנה על איזה פונקציה אני מדבר, זה F של A ועוד H, פחות F של A, כל זה חלקי H. תסתכל מה קורה עם זה. לאט לאט נקרב את B לנקודה A, ונראה מה קורה לשיפוע. הביטוי שאנחנו מקבלים הוא הנגזרת בנקודה A. גמרנו להיזכר איך הדבר נעשה באופן כללי, ועכשיו ניישם את הרעיון לפונקציית הסינוס. הנה הגרף של הסינוס. הנה אני בחרתי את הנקודה A שלי, ה-X של הנקודה A, ה-Y של הנקודה, זה לא F של A באופן כללי, זה הפעם סינוס A, ובצבע אדום צבוע המשיק. אני בוחר נקודה נוספת B, שחותכת את הגרף באיזושהי נקודה, ומעביר קו שעובר דרך שתיהן, והקורדינטות של B זה A ועוד המשהו, לכן H, A ועוד H, וסינוס של זה, סינוס של A ועוד H. בואו נסתכל בג'יאוג'ברה, שוב, מה קורה כאשר הנקודה B מתקרבת ל-A. יש לנו נקודה A סינוס A, ויש לנו נקודה B שמרוחקת ב-H על הציר אופקי מהנקודה A, ונראה מה קורה עם הקו החותך. הקו החותך משנה את השיפוע שלו, כאשר B הולך ומתקרב ל-A, הוא כמעט מתלכד, הוא מתלכד עם המשיק. תכף כאשר הוא יחזור נראה שהוא שוב חוזר ומתלכד עם המשיק. שימו לב לנקודה, זה ממש התלכד, וזה מה שאנחנו בעצם רצינו לראות. ראינו בג'יאוג'ברה שכאשר הנקודה של B מתקרבת ל-A, בעצם השיפוע של הקו הכחול הולך ומתקרב לשיפוע של הקו האדום שהוא הקו של המשיק. כל מה שאנחנו צריכים עכשיו לעשות, כל מה שנשאר לנו לעשות, וזה ביג דיל,
לראות מהו השיפוע של הקו הכחול, ולראות מה קורה לו כש-h שואף ל-0. אז זה כמובן סינוס של a ועוד h פחות סינוס a, זה הפרש הוויים במונה, חלקי h, שזה הפרש ה-x'ים במכנה. מה זה הפרש הוויים הזה? בואו נטפל בו. נזכר שיש לי פה סינוס של משהו פחות סינוס של משהו, ולמדנו לפני כמה שיעורים שסינוס אלפא פחות סינוס בטא, זה פעמיים סינוס אלפא פחות בטא חלקי 2, כפול קוסינוס של אלפא ועוד בטא חלקי 2. האלפא האדומה בכל מקום זה אותה אלפא, הבטא הכחולה בכל מקום זה אותה בטא, ובואו נציב את זה בביטוי שלנו a ועוד h, אלפא, a, בטא. מה אני מקבל? אני מקבל שהביטוי הזה, המונה, לא הביטוי, רק המונה, הוא פעמיים סינוס האלפא a ועוד h, פחות הבטא a, כל זה חלקי 2, וכל זה כפול הקוסינוס של האלפא a ועוד h ועוד הבטא a חלקי 2. עכשיו אפשר לפשט את זה, זה לא כל כך מסובך, כן? כמה זה a פחות a, כמה זה a ועוד a, בואו נעשה את זה. a ועוד h פחות a, אז קיבלתי פעמיים סינוס חצי h. קוסינוס של a ועוד a חלקי 2 ועוד h חלקי 2, זה בעצם קוסינוס של a ועוד חצי h. אבל זה בסך הכל פיתוח אלגברי של התכונה הטריגונומטרית שאנחנו מכירים. קיבלנו בקיצור שהשיפוע של הישר AB, הפרש ה-y חלקי הפרש ה-x'ים, יוצא פעמיים סינוס h חלקי 2, כפול קוסינוס של a ועוד h חלקי 2, אבל כל זה חלקי h. אני מזכיר לכם שעד עכשיו טיפלנו רק במונה, עכשיו אני מחלק גם במכנה h. מה זה הביטוי הזה? למה הוא שואף כאשר h שואף ל-0? אז זה לא כל כך מסובך. יש פה מכפלה של שני דברים. המכפלה של הדבר הימני, מה יש לי שם? קוסינוס של a ועוד h חלקי 2. למה זה יכול לשאוף כאשר h שואף ל-0? כנראה לקוסינוס a. השאלה היא, למה שואף באמת הביטוי השמאלי, הגורם השמאלי? פעמיים סינוס h חלקי 2, כל זה חלקי h, זה לא כל כך ברור למה זה שואף. אנחנו צריכים להשלים את ההוכחה בהזדמנות אחרת, בסרטון נפרד, ונראה שכל זה שואף לאחד. אם אני אראה שאכן כל זה שואף לאחד, מה יצא לי מזה? הגורם הימני הירוק שואף לקוסינוס a. הגורם השמאלי הסגול שואף לאחד. המכפלה שלהם שואפת לקוסינוס a, ולכן השיפוע של החותך שואף לשיפוע משיק, כלומר לקוסינוס a. ולכן הנגזרת של סינוס חייבת להיות קוסינוס. להתראות בסרטון הבא.